דודיפדיה, פינתו של דודי פטימר. והבוקר על הקשר הצפוני של השיר פרי גנך, אביבה אבידן, אלי לוזון, חתכת קלאסיקה, אבל לא בטוח שדודי בעצמו יודע על הקשר הצפוני לשיר הזה. בוקר טוב דודי. בוקר טוב דודי, ספר לי. בוא נתחיל, ואז תבין. קודם כל מדובר באחת הקלאסיקות הגדולות של המוסיקה הישראלית ללא הגדרות, הרבה מעבר למוסיקה ים תיכונית מזרחית. לא מדובר פה ים תיכוני, לא ים תיכוני. בדיוק. זה השיר נשמה אמיתי. וזה יצא החוצה לעולם הגדול, לגמרי, פרץ גבולות. שיר מצמרר מאוד, מי שכתב הוא היוצר יוני רואה. טוב, ספר קצת ואני אמשיך. טוב, אז קודם כל זה שיר שיצא ב-89 באלבום יהיה בסדר של אביבה אבידן. הוא נכתב בעקבות פגישה של יוני רואה עם חבר ילדות שלו במסעדה בנתניה. הם ישבו ככה, אתה יודע, בסטלה של יום שישי, וראו פתאום אישה בשם אליזה, אימא של חבר ילדות של רוני, של יוני מהתיכון, שנהרג כחלל צה"ל, והוא ראה את המבט של האימא, כאילו מבט שאין בו חיות, שיער מאפיר ו... הוא לא זיהה אותה בכלל בעקבות השיער המאפיר והמבט הכואב הזה. הוא היה בשוק של זוהי, ואז ישר הוא קפה כסיפור מהקולנוע, ישר הגיע הביתה, ישב על הקלידים, והשיר יצא מתוכו תוך כמה דקות. חבר שלו שהיה איתו במסעדה שאל אותו למה הוא לא אומר שלום לאליזה, אז יוני אמר, אני לא זיהיתי את אליזה, אני זוכר אותה פשוט יפה ומטופחת, ואז הוא באמת ישב על הקלידים, כתב את פרי גנך, שקיבל, כמו שאמרת, לראשונה גרסה רק מהגברת אביבה אבידן. אז הוא עשה לה מבחן, הוא הציע לה את השיר, והוא אמר, רק אם תבצעי משהו ביצוע שצמרר אותי, אז את תקבלי את השיר. אז היא עמדה בציפיות. ועם השנים הצטרף גם אלי לוזון. עכשיו, הקשר הצפוני, אותה אליזה החליטה לעזוב את מרכז הארץ ועברה להתגורר כאן לידינו בגבעת אבני שבגליל התחתון. אותה אליזה ברוד, אמו של חלל צה"ל, מפקד מחלקה בגדוד צבר של גבעתי, חן ברוד כמובן. אז הנה, הקשר הצפוני הנוסף. אם לא ידעת, למדת גם אתה משהו. נכון. יופי, אז תודה, אנחנו מודים לדודי פטימר. תמשיך לעטוף עצמך תמיד במוסיקה כל הזמן, דודי. תודה לך, דוד, גם אתה. במוצ"ש גם אתה לוקח חלק בערב מחווה למוסיקאי, הפזמונאי והמלחין שייק פייקוב. כן, באמפיתיאטרון בסליד. כן. שזה לא כל כך האזור שלנו, אבל הנה אמרנו גם את זה. תודה. דודי פטימר, תודה רבה. תודה, דוד. ניפגש להתראות.